מקבלי העיטור ובני משפחותיהם. אנחנו ערב נר ראשון של חנוכה. באנו חושך לגרש הערב ובכל ימות השנה. אנחנו נחושים להתמודד באופן חסר פשרות עם התופעה הבזויה של סחר בבני אדם. בעצם המילים הללו, המושג הזה מעורר חלחלה בכל מי שצלם אנוש בקרבו. אני מברך אתכם, מקבלי העיטורים, על עשייתכם החשובה בתחום הזה. כל הכבוד לכם. ואני גם מודה לכל הגורמים שנרתמים יחד איתכם להסיר את הנגע הזה מחיינו. המדיניות העקבית שלנו, של הממשלות בראשותי, של גופי החקיקה והאכיפה, של הארגונים, של הרבה מאוד מתנדבים, הפעילות הזאת מניבה פירות בולטים. וזוהי אכן השנה השביעית שבה מחלקת המדינה של ארצות הברית מדרגת את ישראל בקטגוריה העליונה של המדינות שנאבקות בסחר בבני אדם. עכשיו, יש עוד הרבה אתגרים שאנחנו חייבים לטפל בהם. יש עוד מה לעשות, הרבה, כדי לפתור את המצוקה של גברים ונשים וילדים, אפילו תינוקות, מצוקה של תינוקות, ואנחנו נמשיך לטפל בכך. אנחנו לא נרפה מן המשימה, כי גם מקרה אחד של ניצול מחפיר, הוא מקרה אחד יותר מדי. אותם מנוולים, אני רוצה להגיד את זה, מנוולים זה לא המילה, אותם מפלצות, אותם אנשים שמשעבדים חסרי ישע והופכים אותם לחפץ עובר לסוחר, הם מחזירים אותנו מאות ואלפי שנים אחורה. העבדות מלווה את האנושות מראשיתה. סחר עבדים רווח ברבות מתרבויות העולם, במצרים, ביוון, ברומי. מעטים בלבד שחו נגד הזרם והדגישו את השוויון היסודי בין בני האדם. ביניהם היה גם הפילוסוף הרומי סנקה, שכתב, הנה מה שהוא כתב, הוא אמר, העבד מתענג על אותם השמיים, נושם בשווה, חי בשווה, מת בשווה. אבל הוא הוקדם במונחי יסוד באלף שנים על ידי עמנו. ולנו עצמנו, לעם היהודי, יש הרבה מאוד סיבות לגאווה. תורת ישראל דגלה מוקדם מאוד ברעיונות מתקדמים, מהפכניים מאוד ביחס לעולם העתיק. קודם כל בעקרון החירות שקיבלה ביטוי ביציאת מצרים, וכן בחוקי שחרור עבדים בשנה השביעית ובשנות היובל. צריך להבין, זו הייתה מהפכה שאי אפשר להבין אותה. אם אתם מסתכלים על כל ההיסטוריה של העולם העתיק, וכל חוקי העולם העתיק, וכל הספרות של העולם העתיק, דבר כזה לא היה, פשוט לא היה, אבל זה היה אצלנו. שלא לדבר גם על הרגישות שלנו, על פגיעה מינית באישה חסרת הגנה, כפי שכתוב, כי כאשר יקום איש על רעהו ורצחו נפש, כן הדבר הזה. אותו הדבר. את המורשת המוסרית הזאת צררנו בתרמילנו. דבקנו בה בימי הביניים ובזמן החדש, שבהם הוסיף להתקיים סחר עבדים. אני חייב לומר שאתגרי העבדות המודרנית, במובן מסוים, אינם נופלים מאתגרי העבר. מבחינות מסוימות, הם עולים עליהם. ראשית, בעידן הגלובלי, קל יחסית לעבור מארץ לארץ. וכידוע, פרצה קוראת לגנב. התופעה של הברחות בני אדם למטרות ניצול, חוצה ימים ויבשות, זו התופעה הראשונה שאנחנו רואים. שנית, האינטרנט והרשתות החברתיות משמשות לא פעם כזירת מסחר בבני אדם, ממש כמו במכירה פומבית של רכוש. שלישית, זה דבר נורא, אבל זה מאוד זול להשיג עבדים.
בעת הקדומה, בעליו של עבד שמר על חייו. לא תמיד, אבל בדרך כלל שמר על חייו. פשוט כי המחיר של העבד היה גבוה. אבל היום, בייחוד בחברות קורסות, ולצערי יש לא מעט סביבנו, הכל נמצא בהישג יד. יש מי שמכנה זאת disposable people, אנשים לשימוש חד פעמי, כמו כוסות פלסטיק, שמקמטים אותם וזורקים אותם לפח. אגב, גם בכוסות הפלסטיק ובצמצום הזיהום הפלסטיק העולמי אנחנו נדרשים לטפל ונעשה זאת. מכובדיי, במדינת ישראל היהודית והדמוקרטית אסור שיהיה מקום למעשים אפלים כאלה. הם עומדים בסתירה מוחלטת לעקרונות החירות, לעקרונות הצדק, לעקרונות השוויון שהיו ויהיו נר לרגלינו. הגדר שהקמנו בגבול סיני כדי לבלום את נחשולי המסתננים הבלתי חוקיים לארצנו, הגדר הזאת מסייעת לנו מאוד. היא מונעת בין היתר את הסחר השיטתי בנשים שבעבר הוברחו ארצה, עונו ונוצלו קשות. שמעתי שמביאים גם בדרכים אחרות, לא באותו היקף ולא באותה אכזריות. היו שם שיירות, זה פשוט בלתי יאומן. היו שיירות של מסתננים עם קבלנים, בעצם אלה סוחרי עבדים, שהיו קודם כל מתלבשים על השיירה, משעבדים את האנשים, חוטפים את הילדים, מוציאים איברים, עונסים את הנשים, הופכים אותן לשפחות, ולצערי זה בדיוק מה שקורה במרחב סביבנו, ברדיוס עצום. האסלאם הקיצוני הביא חורבן על אזורים נרחבים, תוך איבוד כל רסן מוסרי, רצח, התעללות, הטלת מומים גופניים, זה נמשך שם. גם למטרות כסף וגם למטרות רישות, רוע. זה הרבה אונס. אלה תופעות שבשגרה. הלב נקרא לשם הזוועות שעוברות הנשים היזידיות, לנוכח הסאגה הבלתי נגמרת של הנערות הניגריות שנחטפו בידי קנאי בוקו הרם. סיפר לי על זה נשיא צ'אד, על הקרב הבלתי פוסק הזה. הלב נקרא למראות הנישואים בכפייה של המוני ילדות קטנות, ילדות קטנות. זה קורה בתימן וזה קורה בארצות רבות נוספות. מועצת זכויות האדם של האו"ם, יש דבר כזה. איך אומרים אוקסימורן בעברית? לא יודע. מועצת זכויות האדם של האו"ם. כן. המועצה הזאת בוחרת בצביעותה לגנות את ישראל השכם והערב. זה אבסורד בפני עצמו, אבל מדוע אינם משקיעים מאמצים? זכויות אדם, בני האדם, בנות אדם, קשישים, בוגרים, ילדים, עוללים. מדוע אינם משקיעים מאמצים כלשהם בהטבת חייהם של אותם מיליונים אומללים? מאוד התרגשתי לאחרונה, בוודאי כמו רבים מכם, מבחירתה של נדיה מורד, היזידית, לחלת פרס נובל לשלום. היא תקבל את הפרס בשבוע הבא. כשנדיה ביקרה בשנה שעברה בישראל, היא סיפרה פשוט בכאב בלתי רגיל ובעוצמה בלתי רגילה על חטיפתה בידי דאעש ועל הפיכתה לשפחה. כיום היא עוזרת לנשים אחרות שחייהן וכבודם התפוררו כאבק. נדיה מורד מייחסת חשיבות מיוחדת לשיתוף הפעולה איתנו. עם למוד סבל שמגלה רגישות לרדיפת אחרים. כמדינה ששואפת להיות מגדלור לאומות, תסתכלו במרחב גדול מאוד סביבנו, אנחנו מגדלור גדול בחשיכה, מגדלור גדול באפלה.
גדול מאוד. כמדינה ששואפת להיות מגדלור לאומות, נמשיך להיאבק בכל כוחנו בגילויי הסחר בבני אדם, ובמקביל נלחם באלימות נגד נשים. בשבוע שעבר ביקרנו, רעייתי ואני, במעון לנשים מוכות בירושלים. הקשבנו להם, חיבקנו אותם, שיחקנו עם ילדיהן. בעקבות הביקור פורסם כאילו הנחיתי להקים ועדת שרים מיוחדת, עוד ועדה, כך אמרו, שתפעל להבטיח עתיד טוב יותר לקורבנות האלימות. לא. הוועדה כבר קיימת. אני עשיתי משהו אחר. מה שהחלטתי בעקבות הביקור, שבוועדה הזאת נגד אלימות נשים, אני אעמוד בראשה. אני כראש ממשלת ישראל. עכשיו, יש מעט מאוד ועדות שרים שאני עומד בראשן. יש את הקבינט, ועדת השרים לביטחון, ואנו רואים את התוצאות לביטחון ישראל. יש ועדת שרים לרגולציה, אני עומד בראשה. בתוך 3 שנים העלינו את ישראל למדרג התחרותיות העולמי, מהמקום ה-25 למקום ה-17, לוועדות שעובדות. יש ועדת שרים למען אחינו העולים מאתיופיה, שהביאה לשיפור עצום בזכויותיהם ולתודעה של המשטרה ושל גופים אחרים, שבאמת עשו שינויים מרשימים מאוד ביחס לציבור החשוב הזה. ועכשיו אעמוד בראש הוועדה שתפעל להבטיח עתיד טוב יותר לקורבנות האלימות המחפירה הזאת. אני כל כך הזדעזעתי. פעמיים. פעם אחת ממה שעובר על הנשים, פעם שנייה ממה שלא עובר על הגברים המכים, שום דבר, כמעט שום דבר. אמרתי, זה כמו טרור. מה ההבדל? זה טרור. אז אנחנו לא נלחמים בטרור רק על ידי זה שאנחנו עוזרים לקורבנות הטרור. בוודאי שאנחנו עושים את זה. אנחנו נלחמים בטרוריסטים. יש פה ליקויים יסודיים שאנחנו נכנס את הוועדה פעם אחר פעם אחר פעם, במטרה לתקן אותם, לצמצם את הפערים, להביא עתיד טוב יותר ותקווה לאנשים הללו. נעשה זאת יחד, יחד עם הציבור הרחב, שאני מבקש ממנו לגלות מעורבות במקרה של כל חשד לניצול או להתעמרות או לאלימות, יחד עם אנשים ונשים חדורי שליחות מכל מגזרי החברה, ויחד איתכם, מקבלי איתור השנה, ומקבלי האיתור גם בשנים הקודמות. יחד נפעל להביא אור לעולמם של הסובלים במחשכים מאחורי דלתיים סגורות. שאו כולכם ברכות חמות והרבה הצלחה. תודה רבה לכם. חג אורים שמח. אני מתכבדת להזמין על הבמה את הדס צוקרט, מנהלת המרכז הארצי לטיפול בשורדי עבדות וסחר בבני אדם. אני מתכבדת להזמין על הבמה את סגן ניצב רובי קיים. סליחה, את יכולה לשאול? בבקשה. לא רואים את זה, סליחה.